כאנשים שאפשר להשתמש בהם. אונרה, כפי שאמרה עינת בצדק גמור, הוקמה כדי להשמיד, שאמרה עינת, היא יולדת עוד ועוד טרוריסטים בכל מיני שיטות, ואי אפשר יהיה לנצח את המלחמה אם אנחנו לא נשמיד את אונרה, וההשמדה הזו חייבת להתחיל מיד. זה לא רלוונטי לדבר על היום שאחרי. ביום שעכשיו אנחנו חייבים לפעול להכירה של האיומים האלה לחלוטין, או שאנחנו נפספס את חלון ההזדמנויות, כפי שצוין פה כמה וכמה פעמים כבר עשינו. ובהקשר הזה יש שני מכלולי פעולה שאנחנו יכולים להתקדם היום. כדי להתמודד עם אונרה עצמה, בוא נזכור שהיא פועלת כאן, בשטחים שישראל כבשה ב-67, מכוח הבקשה של ישראל שהיא תעשה את זה. זה מה שהכניס אותה לפה. ישראל יכולה עכשיו לבקש ממנה להפסיק. ובאותה הזדמנות לכפור במעמד הפליט, שהיא מחלקת מאוד מאוד בנדיבות. כי לפלילית יש תבחינים בינלאומיים. את התעודות של אונרה אי אפשר להעביר, צריך לבטל. אורתן בחטא, הן צריכות ללכת לפח. מי שמגיע לו, שילך ויבדוק עם ה-UNHCR, אם באמת מגיע לו.